שלום לך מירי אבודי. שלום. שלום. כמה שאלות אלייך, מה דעתך על שיטת diet to all? אני חושבת שזו שיטה טובה, שמחזיקה לאורך זמן, וזה מה שמשנה. ואני חושבת שקובי מלמד אותך לאכול נכון גם לבד. לראיה הייתי שנתיים לתפריט ולא השמנתי. וזה בגלל שאתה לומד לבד את העקרונות, לא את התפריט, אלא כמו איך לאכול נכון ואיך לשמור על פעילות גופנית ולאורך זמן. אוקיי. וכמה הצלחת להשיל מעלייך בסך הכל בדרך השיטה הזאת? בסך הכל, אז כמה אחוזי שומן, כמה משקל, משהו כזה? אז אני בפעם הראשונה הייתי אצל קובי והורדתי 10% שומן עם 15 קילו. אוקיי. ועכשיו חזרתי אחרי ההיריון, אחרי לידה, ובינתיים הורדתי 10% שומן. וואו, על 8-9 קילו, ואני ממשיכה. יפה מאוד. אוקיי. ביי ביי. אני חושבת שהשינוי הגדול ביותר מאז שהצטרפתי לדיאט אולי. דיאט וול. טול. אתה ארוך את זה. שאני רציתי ללכת לתזונאים מהסיבה שרציתי להיכנס לחנות ולקנות איזה מכנס שאני רוצה, מבלי לחשוב, מבלי להתפשר, ואני חושבת שבזכות השיטה של קובי עשיתי את זה, מידה 46 בערך. 46? 46-44, ירדתי למידה 38, אפילו קצת פחות. היום אני שוב חזרתי, וזה בגלל שאני רוצה לעשות שיפורים ותיקונים, ואחרי לידה, כמו שאמרתי. וגם אין לי ספק שאני אגיע לתוצאות אפילו יותר טובות ממקודם. אני חושבת שמה שטוב בשיטה של קובי זה שהוא תמיד זמין, תמיד קשוב. אני צוחקת על זה שאני תמיד מתייעץ איתו בסופר, קובי לקנות את זה או את זה, מה מהם בסדר, והוא תמיד בשבילך, ואני חושבת שזה מה שחשוב, שהפגישה לא נגמרת ברגע שיוצאים מכאן. אוקיי, רוב תודות לך מירי. תודה. ביי ביי.